שלום וברכה לכל החברים, נמצא איתנו היום בבנק, אמנם לא במשרד של המנהל, אבל בבנק, רבי משה חבושה, בכבוד, יגיד לנו כמה דברי תורה. שלום לכם, צופים יקרים, פרשת השבוע, פרשת ויקהל. כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. התורה מצווה אותנו, לא תבערו אש. דווקא לא תבערו אש. אתם יודעים כמה מצוות יש בתורה? אתם יודעים כמה דברים אסור בשבת? למה דווקא לא תבערו אש? אלא התורה ידעה שנבוא בדור הזה החדש שלנו, ב-200 השנים האחרונים, האחרונות, ויש גפרור, בסך הכל עושים טק, ונדלק אש. נוסעים ברכב, מה יש בזה? אני לא מחלל שבת, אני מענג את השבת ברכב. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אדם שמחלל שבת כאילו עבר על כל התורה כולה. וגם כופר במעשה בראשית. למה אפילו כביכול הקדוש ברוך הוא ביום השביעי שבת והיא נפש ואתה הולך לעבוד. ובהפך, אדם ששומר את השבת כאילו קיים את כל התורה כולה. אם כן, איך נקיים את השבת? חייבים ללמוד הלכות שבת. לכן אדם יקבל על עצמו בכל סעודה להגיד 8 פרקים של שבת, יציאות השבת, מסכת שבת. במשך הזמן הוא ידע את זה בעל פה, וידע את הלכות שבת, וככה יוכל לקיים את מצוות שבת. האדם שלא לומד, איך ידע מה מותר, מה אסור? הוא לא יודע מה זה, הוא שנים מחלל שבת, והוא לא יודע שהוא עובר על חילול שבת. לכן צריך ללמוד הלכות שבת. השם יחזק אותנו ונזכה לשמור שבת כהלכתו. אילולי ישראל היו שומרים שבת כהלכתו, שתי שבתות מיד היו נגאלים, היינו גומרים מכל הצרות. אז נתאר לנו כמה חשוב השבת. השם יזכה. אמן ואמן. חזק וברוך.